שלום לכם, פודקאסט. קיבצנו עבורכם מבחר שיחות ורעיונות בנושא מצפון תיפתח הרעה, יחד עם האלוף יצחק בריק, האלוף גרשון הכהן ודוקטור מוטי קדר, ואינני אומר לכם צפייה מענה, אני אומר לכם צפייה מעניינת. יצחק בריק, תרם עוזבך אותנו, ולהנחות ולטובת אחרים, הכל בסדר. אני רוצה פרק סיום איתך, לגבי השלב הבא של המערכה הכבדה שאנחנו נמצאים בה, והיא תהיה כנראה עוד יותר כבדה. שאלה נכבדה שבעבר כבר דיברתי איתך עליה כמה פעמים, חלקית און קמרה, חלקית אוף קמרה, לא כל מה שאוף קמרה, שאוף קמרה אמרת כאן באולפן. האם לא הגיע העת שאנחנו ניזום התקפה על החיזבאללה בצפון? בלי כפפות, בלי שום דבר לא. הבעיה היא שגם אם תיזום התקפה מקדימה. ברור. שאלתי אותך את זה הרבה פעמים. כן. אתה תוכל, גם אם יהיה לך הצלחה ענקית לפגוע ב-40, אולי 50%. 50% מהטילים שלהם. יש להם 150. יפה, 75,000. כלומר שיש להם עדיין יכולת מאוד גדולה לעשות לנו בלגן במדינה. אבל זאת לא הבעיה המרכזית. רגע, איציק, אבל בכל מקרה הצפי הוא שלך שזה יקרה. לא, אבל אתה באותו רגע שאתה מחליט על זה, החלטת על מחלמה אזורית. זאת הנקודה. האם אתה רוצה להיכנס עליה עכשיו, או שאתה מוכן... מה זה קרה מלחמה אזורית? אזורית שמסתרפים אלה כל האחרים. ברגע שאתה פתחת על החיזבאללה, אין ספק בזה. שהמיליציות הפרו-איראניות שנמצאות בסוריה, שנמצאות בתימן, שנמצאות בעיראק, מתחילים לרסס אותך בטילים וכטב"מים. אין ספק שהחמאס ממשיך לראות את מה שהוא יורה, ושהוא רצה את זה עכשיו. אין ספק שיש התפרצות ביהודה ושומרון ובתוך מדינת ישראל. כלומר, תימצא בהחלטה שלך מלחמה אזורית שאתה לא מוכן אליה. ואם זו תהיה יוזמה שלהם, זה שונה במשהו? תראה, אחת הנקודות שאתה יכול כאן להרוויח זמן. לכן אני אומר, ואמרתי את זה גם קודם, אתה היום צריך כל כולך להיות ממוקד לא רק לנושא של עזה, נכון. אלא לקחת הנחה מאוד ברורה שבעתיד הקרוב או הרחוק תהיה מלחמה אזורית. ואם זה יהיה הקרוב? אז אנחנו בבעיה, אבל זה לא 100% שיקרה. 100% שכן יקרה אם אתה מצווה התקפת מקדימה בחיזבאללה. אנחנו צריכים את הזמן לבנות את המינימום ההכרחי. שיהיה מוכנים לעמוד מול אלפי הטילים, מול אלפי החירניקים שירוצו לנו, מול המהומות בתוך ישראל ובתוך יהודה ושומרון. זה נקודה שעכשיו הממשלה צריכה לעסוק בה מיום עד לילה, להכין את עצמנו כל דקה חשובה. אם אתה תיזום התקפה נגד החיזבאללה, קיבלת מלחמה אזורית, ואתה לא מוכן אליה באופן מוחלט. זה בתנאי שיש ממשלה של ממש. אני רוצה שאלה בקצת זמן שנותר לנו. אתה יכול לדמיין לי, לנו, מה קורה בתוך המטכ"ל אחרי ההצלחה הנפלאה של אתמול? מה קורה עם האישים האלה? אתה הרי מכיר אותם מבפנים, היית שם. תשמע, יש כאן, צריך להיכנס לתחקירים עמוקים וקשים. איזה כתה בורח לי. לא. תגיד לי, איש כמו רמטכ"ל, מה קורה איתו? מה עובר לו בראש? איש כמו סגן הרמטכ"ל. מה שזה עובר לו בראש? אלוף פיקוד הדרום. יצטרכו לתת הסברים נוקבים, איך היה הקשר המודיעיני. רגע, אלוף פיקוד הדרום זה תולדנו, לא פוקס, פוקס המרכז. לא, תולדנו כבר לא, תולדנו עכשיו. אז מי עכשיו? עכשיו החליף אותו, שכחתי את שמו, אבל זה ממש לבחודש האחרון. פוקס המרכז, בסדר, אוקיי. כל אחד יצטרך לתת תשובות לתחקירים מאוד עמוקים ומאוד קשים. על קודם כל הקשר למודיעין, זה ראש אמ"ן שיסביר לעם ישראל. חליווה. חליווה. איך לא יתרו במשך חודשים... הוא צריך ללכת? אני לא רוצה לדבר על זה. טוב, בסדר. האמת שאתה צודק, גם אני לא הייתי צריך לשאול. אני אבל שואל את השאלה ברמה הכי אישית. עת בא אמש שמניחו את ראשם על הקר, לא יודע מתי, בשתיים, בארבע לפנות בוקר. מה קורה בתוך עולמם? קשה, אם לי יש מועקה... על מה שקרה, אני מניח שלהם יש פי 100 יותר, רובצת עליהם משקל של טונות. מה קרה פה? למה זה קרה לנו? למה לא הכנו את עצמנו כיאות? למה לא לקחנו בחשבון שזה אפשרי? אתה צריך לזכור ששלושה ימים לפני זה הם יושבים אצל ביבי, ועושים ניתוח מה הפוטנציאל של החמאס לעשות משהו. גם ראש השבק, גם רמטכ"ל, אומרים לביבי, הם מורתעים. הם מורתעים. אין דאגה. הם מורתעים. זאת אומרת, הם חודשים מכינים אירוע, ואיך זה יכול שלא עולים? וכשהוא כבר קורה,
איך זה שלא עולים על זה שזה קורה? איך חיל האוויר לא פועל? איך הגדודים לא מגיעים בזמן? איך התצפיתניות נרדמו בשמירה? מה קרה פה? זה נטל לכל החיים. קשה מאוד להוציא את זה. מהראש, מהלב. למה זה קרה לנו? ונטל על כל האומללים שיקיריהם הם כפי שהם. ממש ככה. אור יששכר איתנו, אני רוצה מילה אחת לסיום איתך, ולפני שאתה הולך, תודה אישית שבאת לאולפן, לא מילתא, לאו מילתא זוטרתא, לא עניין פשוט להופיע, לגוח כאן באולפן היום. אפשר לפנטז על משהו אופטימי במצב הנוכחי, או שמחכים לנו דם בתמרות השן לפני כן? הדבר היחידי האופטימי שיכול להגיד, שאכן נעשה את מה שצריך לעשות לחמאס, ובעקבותיה לא תפרוץ מלחמה אזורית. זה מה שאני מצפה, מקווה, לא יודע להבטיח. ויש דרך לכך למנוע את המלחמה האזורית הזו? אני חושב ולגמור לא, את החמאס? אני לא אפרט את המסרים, ואני לא יודע אם צהל עושה אותם, צריכים להעביר מסרים מאוד נוקבים. לחיזבאללה, לאיראנים, ראו עוזרתם. מה פירוש עוזרתם? עוזרתם. אבל הם עוזרים איציק איציק. עוזרתם, אנחנו יכולים להשתגע. זהו, לא אומר מילה יותר. תשמע, זה משפט, אנחנו מסיימים. אני מדבר גם איתך וגם עם הקונטרול. אתה אומר דבר מרחיק לכת. אתה אומר שסומה עלינו בעת הזאת להזהיר אותם. כלומר, לא לתקוף אותם ביוזמתנו, אלא להזהיר אותם, שמה אנחנו נשתגע, בעל הבית ישתגע. ושכל אחד יפרש את זה איך שהוא רוצה. איך שהוא רוצה. בלי לפרט. בלי לפרט. וגם אתה לא תפרט פה. בחיים לא. ואני משאיר את זה לדמיון של כולנו. אוקיי, טוב. האלוף יצחק בריק, שנדע ימים טובים יותר, ואני מודה לך מאוד מאוד, גם על השיחות של אתמול, שקצת ניסית לעודד אותי, הייתי שבור ונדקע, גם על הביקורך כאן היום. תודה רבה לך, יצחק בריק. האלוף גרסון הכהן, אני רוצה להעלות סוגיה בפניך, בעיניי הכי תמוהה שיש בעולם. באו כמה אנשי חיזבאללה מכוח רדואן, אם אני מבין נכון, שזה כוח הקומנדו שצדיקי החיזבאללה הקימו, ונכנסו לתוך שטח ישראל, הקימו שם איזה 3 מאחזים קטנים, מאהלים, נשק, חיילים, הכל, ומדינת ישראל כאילו כלום, עובר, לא כאילו, כלום, עוברים כמה ימים, מדינת ישראל נזקת ופונה לפעילות דיפלומטית במקום לפעול צבאית. נכנסתם להעיף אותם, להרוג אותם. אתה יכול להסביר לי מה קורה שם? קודם כל, על פניו זה אירוע פשוט. יש גבול. הם עברו את הגבול והתנחלו בתוך שטח של מדינת ישראל. ומדינת ישראל יש לה את כל הזכות לטפל במרחב הריבונות שלה באופן שמסלק אותם בכל דרך. במרחב, תקן אותי אם אני טועה, שנקבע בידי האום. תכף אני אסביר את כל הפרטים האלה. למה זה לא קרה מיידית, זאת שאלה, אבל מאותו רגע שהחליטו להעביר את זה לטיפול האום, נגמר. כוח יוניפיל, ולהביא את הדברים ל... ציפייה שהאום יטפל בזה, בין היתר כי אנחנו מסתבכים על האום, כי הוא זה שקבע שם את הגבול. העסק עכשיו נמצא, מה שנקרא, בניסיון לעשות מה שקוראים soft power, בדיבורים, בשכנוע. בסוף לא תהיה כנראה ברירה למדינת ישראל, לצהל, יש יכולת לטפל בזה, אבל חייבים להבין פה מה זה אומר, חיזבאללה מבינים סמלים. חכה, גרשון, סליחה. אני רוצה לפני חיזבאללה, אני רוצה מאוד שתסביר ותאיר את עיניי, עינינו, אני רוצה להבין אותנו. האם נכון שאם בשנייה שרק עברו את הגבול, היינו מעיפים אותם לכל הרוחות, זה היה נגמר באיזה תחתושה צבאית קלה ונגמר. לגמרי, וזה גם לא... עכשיו זה כבר סיפור. וזה גם לא היה כנראה מקבל את היכולת של נסראללה להפוך את זה לאירוע... שיש לו עומק של שיקולים של חרדה מתגובת חיזבאללה, שאנחנו נפעל והם יעבדו ומהם אנחנו מדרדרים את הסביבה
וככה, זה היה פשוט אירוע. אז גרשון, תסביר לי, אתה יכול להסביר לי למה לא פעלנו מיד? למה כשעברו, רגע, למה נתחיל יותר, עוד שעה למוקדם, כשעוברים את הגבול, אנחנו לא יודעים זאת? יודעים, רואים את זה. למה לא, בדיוק כך, למה לא חיסלנו אותם בו ברגע? והיה נגמר האירוע. אני לא יכול לומר, אבל פה חייבים לומר משהו על כל המרחב הזה של הר דוב, שאנשים צריכים להכיר את המורכבות שלו ומה הוא מעניק לחיזבאללה בעצם זה שהוא לא הכיר שם בגבול. רקע שחייבים רקע, להכיר. בבקשה. אהוד ברק כראש ממשלה מבטיח עוד לפני שהוא נהיה ראש ממשלה שאם הוא יבחר הוא יוציא את צהל מלבנון. וכשהוא נבחר הוא פועל להוציא את צהל מלבנון אבל הוא פועל בכיוון של תפיסה שאומרת, אני אעשה שלום עם אסד, ובתהליך השלום הזה עם אסד, אני גם אסדיר את בעיית היציאה מלבנון ואת חיזבאללה, מתוך הנחה שחיזבאללה הוא שלוח פרוקסי של אסד, וכשאני עושה את השלום עם אסד, זה יסדר גם את זה. ובמרץ 2000, אחרי כל השיחות שפרסטאון וככה, פגישת קלינטון אסד והשלום הזה נשמט לאהוד ברק אבל בכל זאת הוא כבר נמצא במומנטום של צורך לצאת מלבנון ואין מה שיסדיר את היחסים וכשהוא מכתיב לצבא היגיון נסיגה שאומר נסוגים במסגרת הסדר כי אם אתה לא נסוג במסגרת הסדר אז אתה חייב להסתכל על שיקולים טקטיים לדוגמה המושב אביבים נשלט על ידי מרון הרס. אם אתה לא נסוג בהסדר, כדאי שתשב על מרון הרס. וככה יש עוד נקודות רבות לאורך הקו. רק תגיד והגדר, מרון הרס מה זה? מרון הרס זה כפר מרוני שולט על גבעה שהיא מצפון לגבול ישראל לבנון. והיא יושבת על אביבים, מעל. והיא שולטת בצורה מוחצת. במקום הזה... שאין לו יכולת לסדר נסיגה בהסדר. גיורא איילנד, שהיה פרויקטור לעניין וראש המצ מיד בתוך הנסיגה, הוא כבר ראש אגף המבצעים, מציע רעיון. ההסדר הוא לא עם לבנון ועם חיזבאללה, ההסדר יהיה עם האום. האום הוא זה שמקבל מנדט לבחון מחדש את הגבול הבינלאומי ישראל-לבנון, האום בוחן אותו, קובע אותו, ויש החלטה 425 של האום. שזו החלטת הגבולות החדשים. וישראל מממשת את החלטת 425 בזה שהיא מקבלת על עצמה לסגת אל הגבול על פי תכתיב האום. עכשיו, הגבול בין ישראל ללבנון, יש לו שתי סוגיות. אחת, מה שהיה הגבול... בין המנדט הבריטי למה שהיה בלבנון, וזה סייקס פיקו וככה, וזה סודר מאוד מאוד מדויק, והגבול השני זה מה שנכבש ב-67, הר דוב, נכבש מהסורים. מסוריה, לא מלבנון. זה היה גבול בין סוריה ללבנון, שניהם היו תחת הצרפתים, הסורים, בגלל ששניהם של אוריינטציה צרפתית, לא דאגו לסמן. סימון גבול מדויק, ולא רק זה, גם אם תלך לגרמניה, גרמניה אוסטריה, גרמניה שוויץ, על השפיצים למעלה באלפים, לא בדיוק ברור איפה עובר הגבול, כי לאף אחד לא אכפת מי מגיע לשם. והמושג חוות שבא הוא מושג, מי שמכיר את העניין, הרועים עולים עם האביב, ככל שעולה האביב אל הקיץ, עולים עוד למעלה, ויורדים חזרה עם הסתיו. זאת אומרת, זה אזור שאף פעם לא היה... אגב, כמו באלפים, אותו הדבר. כן, אזור שלא היה לאף אחד סוג של סימון מה שייך למי, ולאף אחד זה לא ממש עשה הבדל, עד שישראל היא זו שיושבת שם, ובמסגרת הזאת של סימון הגבול, האום מקבל את מה שמוכר על ידי מפת אונדוף, שזה האום שמסדר את כן, סוריה-ישראל, שזה מסומן כגבול סוריה. זאת אומרת, כל עוד ישראל כובשת את רמת הגולן מהסורים, זה שטח סורי. ולכן זה שטח תחת ישראל. זה הסיפור. חיזבאללה לא קיבל את זה. רגע, רק להוסיף הערה קטנה, תקן אותי אם אני טועה. ואנחנו גם
סיפחנו את זה רשמית למדינת ישראל, וחלנו על זה את החוק. נכון. רמת הגולן, וגם על הר דוב. גם על הר דוב, נכון. עכשיו, חיזבאללה לא קיבל את זה, מכיוון שבנסיגה, ישראל באמת מימשה את החלטת אום 425, וחיזבאללה לא יכול יותר לזכות בלגיטימציה של לוחם למען עצמאות המולדת. אבל בהר דוב יש לו את הסיבה, כי הוא לא הכיר בגבול, הוא אומר, זה לבנון. ומאותו רגע יש לו מגרש משחקים של לחימה בלבנון. צהל מצידו, היה לו נוח לתחם את החיכוך עם חיזבאללה במשך כל השנים האלה. לשם. לשם. בין היתר בגלל זה צהל לא נתן יד להקמה של איזושהי התיישבות בהר דוב. אין אף התיישבות יהודית בהר דוב. כי זה משחק של חיילים. למה לסדר הגנה לאזרחים? ויותר מזה, היה שם רואה בקר אחד ממטולה, יהודי, שהיו קשיים בתיאום איתו, מתי הוא עולה, מתי הוא יורד, מתי פותחים ציר, וסילקו אותו. היום כל אזור הר דוב והחרמון, כולו במראה דרוזי, חלקו בהחכרה ברשות ובסמכות, חלקו לא. איך היה אומר לי איש מג'דל שמס, טורקי אג'מי, פרה שלי הולכת ללובנן, יש כבוד, חוזרת, לא נוגעים בשערה מהזנב שלה. זאת אומרת, שם זה אזור... זה דימוי יפה. אזור של רועים דרוזים, הם שם בעלי השטח, אין אף נוכחות אזרחית. לצערי, זה חלק מהבעיה. איפה שאין נוכחות אזרחית, מדינת ישראל לא יכולה לממש ריבונות. את זה אתה אומר הרבה מאוד שנים, צריך לומר. ברור. עכשיו, מה שקורה שם, במרחב הזה, חיזבאללה לא רק מצא מרחב בשביל להמשיך את החיכוך, הוא גם מאמין בחיכוך. המאמין בחיכוך במובן אפילו האמוני, במובן הבסיסי של לא עליך המלאכה לגמור ואין אתה בן חורים להיבטל ממנה. זאת אומרת, מה מסביר נסראללה לאנשים שלו על מה הם נלחמים בחוות שבא? אומר, אנחנו נלחמים על שערי ירושלים. מה מבין ישראלי שלא מבין מטאפיזיקה? 200 קילומטר מחוות שבא לשערי ירושלים, הוא מדבר סתם. מה שבעצם מבין נסראללה, אני את שלי עושה, מממש את חובתי להמשיך להתחכך עם הכוחות של צהל, ומשהו יקרה. והמשהו שיקרה מן אללה יבוא, אבל זה בזכות זה שבמושג הקבלי המוכר, התערות הדלטטה, הם אלה שמממשים את זה. זאת אומרת, ההתערות מלמטה שמביאה את ההתערות מלמעלה. זה היגיון אצלם לא של בית מדרש, אלא של שולחן האסטרטגיה. ושוב אני אעצור אותך, ואתה תמשיך. אני כל הזמן עושה לך ככה, נדמה לי שהמצלמה לא הראתה זאת, ואני אומר, בדיוק כמוך, גם בעניין תורת החיכוך שלך, יש לך קונטרות מלא, דיברנו על זה כאן, וגם לא עליך המלאכה לגמור, גם זה הדברים שאתה מאמין. לגמרי, לגמרי, הם מאמינים גדולים. אז אתה וחיזבאללה והצדיק הדגול העומד בראשם, נסראללה, אתם בעצם גזורים מאותם חומרים. לגמרי, ולא סתם... מה, אתה באמת אומר את זה? כן, ולא סתם הם רואים בבן גוריון מקור השראה, כולל חומייני, כולל חסן אלבנה מייסד האחים המוסלמים, ראה בבן גוריון מקור השראה, מהסיבה הפשוטה, שבן גוריון הוא מנהיג מודרני ששואב השראה מהעבר ולא הולך אחורה, הוא הולך קדימה. בכוח ההשראה של העבר הוא הולך קדימה. אנשים במערב שמסתכלים על פונדמנטליזם, חלק גדול מהדיון, כולל של עמנואל סיוון על הפונדמנטליזם, הוא בשאלה האם הם הולכים אחורה, והתשובה היא ממש לא, לא הולכים אחורה, אף אחד לא הולך אחורה, הולכים קדימה. אולי רק החרדים הולכים אחורה. אני בהלם גמור ממך, אני לא ידעתי זאת, שהם יונקים מאחת הדמויות המופתיות של המאה ה-20, במקרה בן גוריון שלנו. הם יונקים? ממש, ממש ככה, כן. וואו. והם עודים בזה, הם מכירים בזה. טוב, הם בוודאי... אבל אם נחזור לעניין שם... כן, אבל רק עוד שאילתה קטנה, את הקבלה הם לא מכירים, נכון? את ההתערות הדלטטה, את המושג הזה הם לא מכירים, נכון? אני טוען שמכירים אותו... שכן, התיאולוגים? בוודאי במושגים שלהם. לדוגמה, ב-2014 בצוק איתן, יש מפקד חטיבה צפוני בעזה של ג'יהאד פלסטיני, דניאן מנצור, הוא מוציא איזשהו מסמך שמסביר את המלחמה, אומר, אנחנו לא רצינו את המלחמה הזאת, אבל מכיוון שנכפתה עלינו, נפתחו שערי שמיים,
וכגודל ההסתשהד, גודל ההקרבה, כך גודל הישועה שתבוא מלמעלה. ולכן מוטלת עלינו חובת ההקרבה. איך זה מוכר לי? לא. איך זה מוכר לי? טוב, רק בכל זאת תסביר את המושג לתועלת. לא כולם מכירים את ההתערותא דלתתא. המושג בצורה הכי בסיסית אפילו, כן. לגבי מעמד הר סיני, כותב מפרש, אני כבר הזכרתי אותו פה, רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, כתוב, ביום ההוא הגיעו הר סיני, ומשה עלה אל ההר, ויקרא אליו אלוהים מן ההר. שקודם כל משה עולה, ואלמלא היה עולה, לא היה קורא לו אלוהים. ואחרי שמשה יוזם ועולה למעלה אל ההר, אז קורא לו אלוהים ומסדר את מעמד הר סיני. זאת אומרת, מי יוזם את מעמד הר סיני? משה. ומשם יש את הירידה למטה, את הזרימה של השפע השופע למטה. וכך גם כל עניין הקורבנות, שאתה מדליק את קורבן העולה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, וכולם מדברים על זה, גם רבי מלובביץ' דיבר על זה. עולה ויורד. זאת אומרת, כולל בעל התניא. שבכוח ההדלקה מלמטה באה אש ולוקחת את זה משמיים מלמעלה למטה. טוב, בוא נעזור לענייננו. אחרי שעסקנו בתיאולוגיה. ולכן מה שהם עשו פה, הם יצרו חיכוך, סוג של אתגר לישראלים, והם אומרים מה שנקרא בערבית, וואלה מנשוף. זה לא תכנון שהם יודעים מההתחלה עד הסוף לאן זה מוביל. הם זורקים גפרור למדורה, ונראה עכשיו איזה מדורה תתלקח, ונראה מה אנחנו ממצאים מזה. זה סוג של היגיון אסטרטגי שהמערב ממש לא מבין. ומה שיש פה עוד, והוא מאוד חשוב להבין, הסכם 1701, שהוא הסכם המסיים את מלחמת לבנון השנייה, הוא הישג מבחינת סיום מלחמה בהסכם, עם הטבע של האום לתנאי סידור, שקובעים חיזבאללה לא עובר את הליטני דרומה ורק צבא לבנון, והאום מפקח, ומה שאנחנו רואים זה שבעצם ההסכם הזה ריק מתוכן, כי חיזבאללה חזר ובנה מוצבים על קו הגבול, והוא נוכח שם וכוחות רדואן נוכחים. שזה חדש. שזה תהליך של כמה שנים, ובהיבט הזה כדאי למדינת ישראל ללמוד עד כמה הכל זוחל, הכל משתנה. אין חוזה שאתה יכול לבוא במקום ולהגיד... במקום הכל זורם הידוע של הרקליטוס, הכל זוחל נהדר. כן. וזה זחילה, וכדאי לחזור אל ההתנהגות של אנואר סאדאת בעניין של המלון שלנו בטאבה, באילת. הוא דרש זכויותיו עד הגרגר האחרון של האדמה המצרית. ואנחנו לא בדיוק יודעים תמיד להבין שעל כל גרגר חול אתה נלחם, כי אנחנו לא רואים עד כמה כשאתה, עוד פעם, בזחילה הזאת מוותר כאן, אתה תוותר אחרי זה הלאה והלאה. ועכשיו נחזור בחינת הדרה קושיה לדוכתה. אז תגיד לי למה לא פעלנו, ומעיד הרגיסה למה אנחנו לא פועלים, ומאוד מעיד הרגיסה איך זה עתיד להיגמר העניין הזה. פעולה צבאית, פחות מזה זה לא יהיה, נכון? אבל רק זה יהיה יותר חמור. יכול להיות שתהיה פעולה צבאית וזה ייגמר בככה. אתה מאמין? זה יכול להיות. בינתיים נתנו לתהליך להגיע למצב שאולי מישהו מאלה שציפו ממנו לסדר, אם זה הצרפתים, אם זה האום, יעשה משהו. לא בטוח גם שהם יגידו לנו, זהו, הרמנו ידיים, תעשו מה שאתם רוצים. ימשכו זמן. ימשכו זמן, אבל בהחלט רואים פה עוד פעם, איך אמר פעם רפול אחרי הרצח של השישה בחורי ישיבה בחברון, צריך להגיב מהר, כי דם יהודי מתקרר מהר. זאת אומרת, ההקשר מאוד מאוד קובע. כשזה מתחיל להיזחל וכבר הם שם ו... איכשהו החלת את זה שהם כבר שם לחודש. עוד רגע יש להם שורשים בקרקע. ולכן זה מלמד אותנו עד כמה יש מצבים שבהם הפעולה המיידית היא החיונית, וכדאי לזכור שנכשלנו בעבר, זאת אומרת, זה לא פעם ראשונה. אלחמה לדוגמה. ב-1951 אנחנו מאבדים את היכולת לגישה לאלחמה בהסכם שביתת הנשק. על אף שהייתה חלק ממדינת ישראל. בהסכם שביתת הנשק של מדינת ישראל עם סוריה בסוף מלחמת העצמאות. אז אלחמה שהייתה בתוך
המנדט הבריטי, בגבולות המנדט הבריטי, היא שטח בריבונות מדינת ישראל. רק מה, בגלל שזה שטח מפורז, מותר להכניס שם רק שוטרים וכך כזה, נכנסים שוטרים ב-1951, עולים על מערב, 7 הרוגים, ומאז מדינת ישראל לא מחזיקה באלחמה. ומה שקורה, כשאסד, האב והבן, מדברים על הסכם הנסיגה, והם דורשים 4 ביוני, הם דורשים גם את אלחמה, כי הם אומרים, אני זוכר שאני הייתי הולך לאלחמה. זאת אומרת, כיבוש של ערבי, גם אם הוא לא במסגרת חוק בינלאומי, זה לנקודת ייחוס לגיטימית, וכיבוש של יהודי, גם אם הוא 50 שנה ונטע עצים והכשיר את האדמה ובנה בתים, שום דבר. גרשון, אני רוצה לסכם, גם אנחנו צריכים לסיים. אני רוצה, שוב, מהי תחזיתך, איך זה ייפטר? כי אתה הסתובבת ליד זה. שניים, אני מניח שאין לך הסבר למה לא פעלנו מיד. אין לי הסבר. שאלת בין החברים שלך, קולגות? לא, לא, אני, קודם כל אני... מה, אתה פוגש את הרמטכ"ל, אתה לא שואל אותו? לא, אני עברתי ליד, אני שמעתי את זה, אני לא מתערב, אין לי כרגע אחריות. אני, זאת אומרת, אין לי אחריות ישירה לעניין הזה, אני גם לא רוצה להתערב בדברים... לא לך. שאני רק עושה צרות, אז אני לא עושה את זה. במילה אומרים עליך שאתה עושה צרות, אז מה זה משנה? טוב, גרשון, תחזית קצרה וסיכומית. איך זה ייגמר העניין הזה? אני מאמין שבמוקדם או במאוחר לא תהיה ברירה, ויצטרכו בכוח לפנות אותם. ובינתיים הם מתמקמים בקרקע, מתחפרים, אולי כבר שוחות שם, אולי כבר עוד כוחות יבואו בעקבותם. גנרטור, חשמל, הם יבואו גנרטור, עוד. גנרטור, חשמל זה, כן. תנאים טובים, כן. אבל זה אפשר, זה לא בעיה לסדר את זה, זה פשוט צריך להיות מצידנו מוכנים גם כן למשחק החיכוך. האלוף גרשון הכהן, הנה עוד הזדמנות להתבונן במדינת ישראל עם כל הצער ולהגיד, אנחנו לא כל כך מבינים, ואם אתה לא כל כך מבין, אז מי אנחנו שאנחנו מבין, באמת. דוקטור מוטי קדר. כן. אותם 3 כתב"מים ששלח חיזבאללה בשני ביולי 2022, דחפו את ממשלת ישראל תחת רשותו של לפיד, לתוך אמוק, של מסע ומתן, אתה זוכר, עמוס הוכשטיין, האמריקאי וכו', עד דכך שבסוף אוקטובר, לקראת סוף אוקטובר, חתמו על הסכם מביש, הסכם שערורייתי, הסכם שבו ישראל ויתרה, ממשלת ישראל בשמך ובשמי, ויתרה על נכסים בים, שהתעקשה במשך שנים רבות לא לוותר עליהם, עד שממשלת השינוי נכנסה. זה יצר לישראל תדמית חלשלושה של מדינה שנבהלת משלושה כתב"מים חמושים במצלמות, רק בגלל זה שנסראללה מאיים. ואז גם התייצבה סוללה של אנשי ביטחון בבגץ, ואמרה את הדבר הזה אותו דבר. בגץ פסק שלאור הנתונים, אגב עד היום לא פורסמו הנימוקים משום מה, לאור הנימוקים שבגץ שמע, כמובן במעמד צד אחד, הוא החליט שההסכם הזה הוא סביר, הוא בסדר, רק להזכירך את עילת הסבירות, עד כמה שהיא עלולה להיות בעייתית. זה נתן מכה נוראה ואיומה לתדמית הישראלית.